כולכם, כאן הסתבר, כמו שראיתם, זאת הייתה תצוגה על קלטת אבידע סיפורי התנ"ך עם סבא טוביה מ-2005. כמו שאתם יודעים, יש לי גם את ה-DVD של זה, שהעליתם ממנו את מקבץ הפרסומות בתחילת הסרט, אבל אין לזה את העטיפה, ובגלל זה עשיתי רק לקלטת עצמה. אז תודה רבה על התצוגה, והמשך יום נעים. ביי!